תעשי לי קוקו. קוקו. איפה קים? איפה קים? הנה. עוד פעם, תעשי איפה קים? איפה קים? איפה קים? הנה. הנה קים, עוד פעם, תעשי לי קוקו. קוקו, תעשי לי איפה קים? איפה קים? אוי, איפה קים? קים. קוקו. הנה את. קים. תני נשיקה. תעשי נשיקה. איפה קים? איפה קים? קים. הנה. תגידי אבא. תגידי ביי ביי. תגידי ביי ביי. ביי ביי.